ברוכות הבאות וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. את העונה הקודמת סיימנו בחורבן הבית הראשון והיציאה לגלות בבל. את העונה השנייה, הזאת, פתחנו מחדש עם שיבת ציון, מה שאומר שדי מהר חזרנו לעסוק בכל מה שקרה כאן עם בניית הבית השני. אבל היום אנחנו רוצים לעשות זום אאוט, להשאיר מאחורה את כל מה שקרה כאן, אחרי החורבן והשיקום, ולחזור לרגע לאותה קבוצה שעזבנו בסוף העונה הראשונה, קבוצת הגולים לבבל. זוכרים אותם? את אלה שישבו על נהרות בבל ובכו בזוכרם את ציון? מה בעצם קרה איתם מאז? מתי והאם בכלל הם הפסיקו לבכות על ציון והתחילו להשתלב בבבל? כמה מהם באמת חזרו בשיבת ציון, ואיך חיו כל הרבים כל כך שלא חזרו? אז למרות שאנחנו סדרה על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית, היום נשים בצד גם את הארכיאולוגיה וגם את ארץ ישראל. ונתמקד בתפוצה היהודית הגדולה של התקופה, יהודי בבל. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים להכיר דיסציפלינה קצת אחרת, אשורולוגיה. והאורח שלנו היום הוא אכן אשורולוג, דוקטור פיטר זילברג, עמית מחקר בתוכנית מרטין בובר למדעי הרוח והחברה. שלום, דוקטור זילברג. שלום אפרת, כיף להיות כאן. אז מה מביא אדם מן השורה בעצם להיות אשורולוג? אני מניחה שזה לא חלום ילדות, נכון? לא אמרת בתור ילד, אני חולם להיות אשורולוג. לא, אני בטוח שגם ההורים שלי לא ציפו לזה, אבל זה מה שקרה. אני תמיד אהבתי שפות, ותמיד התעניינתי בהיסטוריה של האזור שלנו, בנגיעה שלו ובחפיפה עם המקרא, עם ההיסטוריה המקראית. וכשהגעתי לאוניברסיטה, אז העולם הזה של שפות אזוריות עתיקות שמספרות סיפור אחר על העולם הזה של המזרח הקרוב הקדום, של המקרא, נורא משך אותי. אז זהו שהשם אשורולוגיה הוא קצת מטעה, נכון? כי זה לא מחקר של אשור וספציפית. מה זה בעצם אשורולוגיה? אז אשורולוגיה היא בעצם שם שנדבק למקצוע מתחילת המאה ה-19, כי כשהגיעו החופרים, הארכיאולוגים הראשונים, האנגלים, הגרמנים, הצרפתים כמובן, הם התמקדו בחפירות באזור צפון עיראק של היום, ששם היו הבירות של ממלכת אשור, האימפריה האשורית הגדולה שאנחנו מכירים מספרי המקרא, והשם הזה הודבק לכלל הכתיבה או המחקר של שפות כתב היתדות, שבעצם האזור שבו כתבו בכתב יתדות הוא עצום, הוא נע בין טורקיה ועד דרום מערב איראן, כולל גם את אזור ארץ ישראל, סוריה, לבנון ואפילו מצרים. אז השם הוא קצת שונה ממה שאני עוסק בו. אני בסופו של דבר היסטוריון של המזרח הקרוב הקדום, וזה תכלית המקצוע שלי, אבל אני הולך תחת הכובע האשורולוג, כי זה הכובע המסורתי שלנו. אוקיי, אנחנו תכף גם, הזכרת פה כל מיני ביטויים שאנחנו תכף נחפור בהם, אנחנו סדרת ארץ חפר, אנחנו תכף נחפור במה זה כתב יתדות ואיך הוא קשור לנושא שלנו, אבל אתה בעצם סוג של חוקר זהות דרך האשורולוגיה, נכון? זה בעצם התחום שלך. כן, אשורולוגיה כמו כל מחקר אזורי בעצם, שעוסק גם בחברה, תרבות, היסטוריה, דת של אזור מסוים, יש בו הרבה מאוד ענפים שאפשר ללכת. יש אשורולוגים שעוסקים בשירה, יש אשורולוגים שעוסקים בלחשים ומגיה, יש אשורולוגים כמובן שעוסקים בהיסטוריה ובמחקר היסטורי כרונולוגיה על אירועים ומאורעות. אני עוסק יותר בהיסטוריה חברתית ואני עוסק בעיקר בזהות, זהות של קבוצות זרות ומהגרות. והזהות הזאת היא כמובן רלוונטית לא רק לחקר האשורולוגיה, אלא לתחומים כמו חקר המקרא, או בכלל לעבר שלנו, גם בגלות, אולי חלקנו עוד זוכרים, אז זה להיות בגלות. אז זה בהחלט משהו שנוגע לי, אבל אני עוסק בו במין חציצה כזאת בין העולם המודרני לעולם העתיק. אני עוסק במשהו שקרה לפני אלפי שנים, אז ההסתכלות על זה היא גם טיפה אחרת, וגם מה שאנחנו יכולים להגיד. אז זהו, זה נורא מעניין, בגלל אתה יודע, אנחנו בכל הסדרה הזאת בעצם אנחנו מדברים על זה שיש אנשים ארכיאולוגיים בעולם שבשבילם ארכיאולוגיה זה מקצוע, חופרים, מגלים וזה. בשבילנו זה ממש חלק מהסיפור שלנו פה. זאת אומרת, אתה מדבר על גלות ועל זהות של גולים, וזה דבר שאנחנו חיים אותו עד היום. זאת אומרת, חלקנו ממש פה אפילו בחדר הזה, היינו בתפוצות, חזרנו, מתמודדים עם סוגיית הזהות עד היום. אז זה לא נושא, אתה אומר, אתה חוקר דברים שקרו לפני מאות אולי ואלפי שנים, אבל הם בעצם רלוונטיים גם להיום. הם רלוונטיים גם להיום, וגם חלק מהמנגנונים של זהות
ושל מה זה להיות זר במקום אחר, גר עני בארץ נוכריה, אז בדיוק הדבר הזה הוא משהו שהוא לא תקף רק לעולם המודרני ולמציאות המודרנית שאנחנו מגיעים לארצות הברית או לאירופה ומרגישים שהכל שונה, השפה, השמות, המנהגים, התרבות. זה גם אותו דבר בעולם העתיק. כולנו יכולים לחשוב על החוויה הזאת, ואני חושב שהמחקר שלי מאוד מראה שבסופו של דבר הנקודות האלה הם אותן נקודות. אנשים עם בעיות זהות שמגיעים למקום אחר, תמיד מתמודדים עם אותם קשיים. שזה בדיוק מה שאנחנו נדבר עליו היום. אז אם אנחנו לוקחים כקבוצה שאנחנו רוצים לעשות בעצם מעשה כפול, גם לדבר באופן ספציפי על הקבוצה הזאת של גולי בבל, שהוגלו מכאן עם חורבן בית ראשון, ולאן הם הגיעו ואיך הם חיו, ואנחנו כל הזמן ננסה לשמור על הסתכלות כפולה, מה זה אומר עליהם, וגם לעשות איזה זום אאוט ולראות מה זה אומר בכלל על קבוצות של מהגרים וגולים וזהות וכו'. אז בואו נתחיל עם הקבוצה הספציפית הזאת, שאנחנו קצת מכירים אותה מהסיפור המקראי, נכון? קבוצת גולי בבל, נכון. בטח. קבוצת גולי בבל בעצם היא אחת מהעדויות שעוד לפני חקר האשורולוגיה ומציאת הטקסטים הראשונים בכתב יתדות במאה ה-19, היא אחד מהתיאורים ההיסטוריים המוכרים ביותר לנו. בסופו של דבר, עם ישראל, ממלכת יהודה רואה את ממלכת ישראל חרבה במאה השמינית לפני הספירה, היא רואה את גלות 10 השבטים, ומעל ל100 שנה אחרי זה, בסביבות 597, מצפון נפתחת הרעה, במקום האשורים, האימפריה הבבלית שכבשה את האזור בסערה ב-612 מגיעה לאזור של ארץ ישראל, ובעצם מגלה את הקבוצה היהודית הראשונה ב-597. זה מה שמכונה גלות החרש והמסגר, נכון? גלות החרש והמסגר, או גלות יהויכין. יהויכין היה מלך צעיר שעלה לשלטון, ובעצם נקלע לסיטואציה פוליטית שבה מלך בבל העצום, המלך שהחריב כל כך הרבה ערים לפניו, מגיע וצר על ירושלים, והוא נאלץ לגלות. ביחד עם כמות מסוימת של השמנה והסלטה אולי, האנשים היותר אומנים, המומחים. כן, חרש ומסגר, בניגוד למה שאנחנו חושבים היום, זאת האליטה דווקא הייתה אז. כן, זה בעלי המקצועות. כן. בעלי המקצועות זה אנשים שחשובים לתפקוד היומיומי של אותם מקומות, והם מוגלים ב-597. וכולנו יודעים שזה לא הסוף, כי בסופו של דבר, בסך הכל כמה שנים אחרי זה, בשנת 586, נבוכדנצר שוב מגיע ליהודה, והפעם הוא לא מגלה רק קבוצה מסוימת, הוא מגלה חלק גדול מתושבי ממלכת יהודה וירושלים. צדקיהו המלך מנסה לברוח ונתפס, והגלות, שכמו שאנחנו מכירים אותה, בעצם מתחילה ב-586, אותן קבוצות יהודיות שעושות את המסע הארוך ברגל של אלפי קילומטרים, של לעבור מאזור יהודה של היום לאזור דרום עיראק של ימינו. מסע מאוד קשה, מפרך, שאנחנו יודעים שגבה קורבנות. ובסופו של דבר הם מגיעים לעולם האחר. והעולם האחר הזה הוא מצד אחד כן דומה לארץ ישראל, בסך הכל אותו אזור, זה לא אזור כל כך שונה, אבל מדברים בו בשפה אחרת, יש בו תרבות שונה, יש בו פולחן פוליתאיסטי לאלים רבים, והעולם שאותו הם מכירים, של ערים קטנות אולי באזור יהודה, משתנה. פתאום הם מגיעים לערים ענקיות, עצומות, כמו בבל, כמו אורוק, והם רואים עולם שונה מאוד ממה שהם היו רגילים אליו, והם מתמודדים פתאום עם המון בעיות שכולנו מכירים, שמתמודדים איתם כשאתה בארץ זרה מצד אחד, אבל יש גם את העולם הספציפי שלהם. אתה הגעת עכשיו אחרי מסע ארוך של אלפי קילומטרים למקום חדש. איך אתה שורד? בעצם, מה האמצעים שעומדים לרשותך? מישהו מספק לך עבודה כדי שתוכל לבנות את הבית הראשון שלך, או לשרוד את החורף שיגיע? הרי בחורף צריך לאכול משהו. אז איך עושים את זה? אז תכף אנחנו נצלול לתוך כל השאלות הספציפיות האלה, אבל בואו נעצור שנייה עוד לפני זה, בשאלה שאנחנו עסקנו בה פה, בסדרה הזאת, בעונה הראשונה, בצורה די אינטנסיבית, בקשר שבין הארכיאולוגיה לסיפור המקראי, זאת הייתה שאלה שריחפה מעל העונה הראשונה כמעט כולה. שאלה מאוד דומה עולה פה על קו התפר שבין הסיפור המקראי לבין הידע האשורולוגי. זאת אומרת, מה מתוך הסיפור המקראי שסיפרת עכשיו, אנחנו בעצם יודעים מהמחקר? אז אנחנו יודעים המון. באופן כללי, האשורולוגיה, אני מקווה שזה בסדר שאני אומר את זה בפני חוקרי המקרא, עמיתי,
השורולוגיה תרמה תרומה משמעותית לחקר המקרא מהמאה ה-19 באופן כללי. אנחנו יודעים את זה גם בסיפורים מיתולוגיים שפתאום מתגלים לנו מאזור בבל ואשור, כמו סיפור המבול הבבלי. ותיאורים אחרים שמאירים לנו על חלקים שונים מהמקרא. עכשיו, בשנים האחרונות וגם מתחילת המאה ה-20, מתגלים מקורות נוספים כל כמה זמן, שמאירים באור מעט חזק יותר חלקים שונים של התיאור הזה, ומשלימים את התיאור הזה. כי מצד אחד אנחנו מכירים את התיאור המקראי, אבל התיאור המקראי מבוסס על מספר פסוקים. קשה לנו לדעת יותר מזה. וכאן מתגלות לנו תעודות, בעיקר תעודות כלכליות ואדמיניסטרטיביות ומשפטיות, שמוסיפות לנו עוד אלמנטים בתוך הסיפור הגדול הזה. אז על זה בעצם אנחנו הולכים לדבר היום, על התעודות האלה, כי הגילוי של התעודות האלה, או החשיפה שלהם, גילוי די דרמטי, נכון? התעודות שאנחנו מדברים עליהן, אנחנו מדברים על סוגים שונים של ארכיונים, כנראה של תעודות, חלקם אתה ממש אפשר לכנות אותם ארכיון נבוכדנצר, נכון? כן, אז יש לנו כמה תעודות מהארכיון של הארמון של נבוכדנצר, השני הוא נבוכדנצר הגדול. שזה מדהים. כן, שמזכירות, למשל יש לנו תעודה שמזכירה מתן מנות מזון ליהויכין ובניו במהלך השבי שלהם בבבל. שאה אחת ליהויכין. אנחנו יכולים לראות עכשיו את התעודה כזאת, כן? כן, בדיוק. על המסך. בדיוק, אני אולי אקריא, אצטט רק את שתי שורות מהתעודה. למי שלא קורא פשוט כתב יתדות, אז אתה תעזור לנו לתרגם. כן, אני אעזור באכדית השוטפת שלי. שאה אחת ליהויכין, יורש העצר, השם שלו כתוב באכדית יקוקינו, יורש העצר של יהודה, 2.5 קווים, עוד אמת מידה, לחמשת בני מלך יהודה, באחריות קניהו, שהוא משמו, אפשר לדעת שהוא יהודי. אז אנחנו כבר, אלה תעודות מאוד מוקדמות בתקופת מלכותו של נבוכדנצר, ומתארות לנו את הצד השני של יהויכין. יהויכין שמוגלה במקרא, שאנחנו לא יודעים מה קרה איתו, פתאום אנחנו מגלים שהוא ובניו... הוא הגיע. לא רק הגיע, הוא מקבל מנות מזון בארמון המלכותי. וזה כבר אולי תיאור שמוסיף לנו קצת ידע נוסף על אותם גולים. אז לפחות יהויכין ובני משפחתו, הפמליה האריסטוקרטית של מלכי יהודה, האריסטוקרטיה המקומית, האצולה המקומית, היא עברה ומנות המזון והאוכל שלה לפחות סופק על ידי הארמון. אז החיים שלהם לא היו כל כך נוראים בסופו של דבר. אז לפחות בחלק הזה של האצולה לא צריך לדאוג. כן. לפחות מהטקסט הזה. בנוסף לזה אנחנו מכירים גם תיאורים היסטוריים שמוסיפים לנו לגבי הגלות עצמה. הרי אנחנו מכירים את התיאורים של ירמיהו שאומר לעם שאתם הולכים לגלות עכשיו, ואז אנחנו מכירים גם בספרי מלכים את התיאורים המקראיים של הגלות על איך שהיא קרתה. אבל מצד שני יש לנו גם את התיאור הבבלי של האירועים האלה, והתיאור הבבלי הוא קצת יבש, כי מבחינתם זה עוד מקום שעובר תחת המכבש הבבלי, שנכבש ונבזז ונשדד. פחות טעון רגשית מבחינתם. פחות טעון רגשית, בדיוק. התיאורים הרגשיים שמורים כשבבל נכבשת אחרי זה. בשנה השביעית למלכות נבוכדנצר, בחודש כסלו, החודשים הבבליים הם החודשים שאנחנו מכירים גם מלוח השנה שלנו, מלך אכד, הוא נבוכדנצר, גייס את צבאו וצעד לכיוון חתי, שהוא האזור שממערב לנהר הפרת. הוא חנה אל מול עיר יהודה, שהיא ירושלים, ובשני לחודש אדר כבש את העיר ושבה את המלך. המלך במקרה הזה הוא יהויכין. מלך מטעמו מינה בעיר וחזר לבבל עם שלל רב. וזה התיאור היבש הזה בעצם מסכם לנו את נקודת המבט של המלכים הבבליים לגבי הסיפור. אז טוב, אז הם הגיעו, שדדו וכבשו וחזרו. כן, מה שנקרא, באתי, כבשתי, ניצחתי, ויני וידי ויצ'י. זהו, ואת גלי ההדף, מצד שני אנחנו רואים בספרות המקראית. אם זה בספרות המקראית של תקופת החורבן ממש, וגם הספרות המקראית שנכתבה לאחר תקופת החורבן. בצורה חזקה, כן. אז זה באמת, זה דבר מדהים, שהתעודות האלה נמצאו ומתארות את הסיטואציה באמת מנקודת המבט של הבבלים. זה אחד המקרים שבהם באמת, בניגוד לכל הדיונים שהיו לנו בעונה הראשונה, של מה כן ומה לא, והאם מה שמתואר במקרא באמת קרה או לא, פה אנחנו יודעים שאנחנו מקבלים חיזוק ממקורות חיצוניים, בעצם לסיפור שמתואר במקרא. מה שאנחנו לא מקבלים, התיאור המקראי שחסר לנו, שלא קיים, זה באמת מה עובר על האנשים האלה כשהם כבר יושבים שם. כאילו המקרא קצת עוזב אותם וממשיך לספר את הסיפור של מה קרה כאן. אנחנו לא מקבלים את הסיפור המקראי של מה קרה להם שם, ואפשר להעלות תיאוריות ללמה. אבל פה אתה יכול להוסיף לנו דברים שאנחנו לא יודעים.
כן, התיאור המקראי שאחרי תקופת החורבן, אם זה גם ספר יחזקאל למשל, כן. שהוא משמעותי להבנת העולם שבו אותם אנשים חיים, מתמקד בעולמות אחרים, הוא לא מתמקד בחיי היומיום. אבל חשוב להזכיר אותו כי אנחנו גם נחזור אליו כמה פעמים, שגם אפילו תיאורים ספרותיים מדהימים, כמו שיחזקאל מתאר לנו, אפשר להוסיף אליהם עוד מהנדבך ההיסטורי. עכשיו, מרבית התעודות שאנחנו מכירים מהצד האשורולוגי, שעוסקות ביהודים, ויש לא מעט כאלה, יש מאות, אולי בסביבות ה-400-500 טקסטים שמזכירים יהודים באזורים שונים במהלך המאה השישית והחמישית לפני הספירה, הם מתמקדים יותר בחיים של אותם גולים, מבחינת מה הם עשו, במה הם עבדו, איך הם קראו לילדים שלהם, עם מי הם עשו עסקים, ואיפה הם חיו, באיזה צורה הם חיו. אז את כל הדברים האלה המקרא פחות מתמקד בגלל שיש לו התמקדויות אחרות, אבל כשאנחנו לוקחים את התיאורים האלה ומשלבים אותם בתוך העולם המקראי, לפי דעתי אפשר לראות הרבה מאוד נקודות השקה שהן די מפתיעות למען האמת, אבל הן מוסיפות לנו. בואו נתחיל קודם כל עם השאלה, איפה הם היו? זאת אומרת, הם יצאו מפה, עשו את כל הדרך, את כל הדרך המפרכת, ואנחנו יכולים לראות גם מפה עכשיו של בעצם מפת בבל באלף הראשון לפני הספירה. אנחנו רואים פחות או יותר את המסלול שהגולים האלה עברו, לאן הם הגיעו ואיך אנחנו יודעים שלשם הם הגיעו. Okay. אז פה יש, אולי אני אגיד מילה קצרה על ההבדל בין גלות בבל למה שקרה עם 10 השבטים, אם זה בסדר. Okay. כן, 10 השבטים היא גלות שקרתה יותר מוקדם, בסביבות 720, 21, 22 לפני הספירה, מגלים את 10 השבטים, ואז את הגולים הישראלים שאנחנו מכירים אותם גם מטקסטים באכדית, מפזרים בקבוצות מאוד מאוד קטנות, בכפרים, לכל אורך המרחב. הדבר שונה כשאנחנו מגיעים לגולי בבל, כי גולי בבל קודם כל גלו כקבוצה אחת גדולה, של כמה לפחות אלפים אם לא עשרות אלפי אנשים ביחד, והם יושבו פחות או יותר, אחרי שהם עשו את המסע הארוך והמפרך לאזור בבל, הם יושבו במספר מרכזים ספציפיים בבבל, והצליחו לשמר את הקהילות שלהם. וזה ההבדל המשמעותי גם לבין גלות 10 השבטים. אולי אנחנו מסתכלים על זה בצורה שזה לא ממש משנה, אבל יכול להיות שזה בדיוק הסיבה. זה משנה מאוד, כאילו, אנחנו עד היום מחפשים את 10 השבטים, איפה הם התפזרו בעולם, מי הם, איפה הצאצאים שלהם, לעומת גולי בבל, אנחנו די יודעים מי הם, ומה קרה איתם כמעט מאז לאורך כל ההיסטוריה. בדיוק, והעובדה שהם יושבו כנראה באותם אזורים, בקבוצות גדולות, אפשרה להם גם לשרוד ולשמר את הזהות שלהם. עכשיו, חלק מהיהודים האלה שהוגלו, אולי מהמעמדות החברתיים היותר גבוהים, האריסטוקרטיה האצולה, הצליחו למצוא את דרכם לערים הגדולות, לבבל, לאורוק, לניפור, לסיפר, כל מיני ערים מאוד גדולות, חשובות במרחב. צריך להגיד, אתה כל פעם חוזר על זה לבבל, בבל הייתה שם של עיר אז. בבל הייתה שם של עיר, כן. שעל שמה בעצם נקראה הממלכה כולה. כן, מאוד אופייני להרבה מאוד ממלכות. בבל הייתה גם מדינה וגם ממלכה כמו אשור, שגם הייתה עיר וגם הייתה אימפריה. אז הם הגיעו לבבל העיר, ושם חלקם אולי עסקו במקצועות כמו מסחר, במקצועות שיותר קשורים גם לבית המלוכה, וגם לאופי החיים שלהם בתור אצולה, אולי אנשים שהגיעו עם יותר כסף. מצד שני, מרבית היהודים שאנחנו פוגשים, אנחנו לא פוגשים אותם בערים הגדולות. אנחנו פוגשים אותם דווקא במרכזים כפריים, בפריפריה הכפרית של ממלכת בבל, של דרום עיראק של ימינו. כל מיני יישובים וכפרים קטנים של כמה מאות אנשים, שמרבית העיסוק הכלכלי והדרך שלהם לשרוד את החיים הייתה בעיבוד שדות וחקלאות. חקלאות בעיקר של תמרים, של חיטה, של שעורה, של סומסום, דברים כאלה. והיהודים בעצם הגיעו בעיקר למחוזות הפריפריאליים האלה. כל היהודים האלה, אנחנו מכירים מכל הקבוצות היהודיות שהוגלו לכל מיני כפרים קטנים, בעיקר כפר אחד קטן שהוא אולי הוא מרכז העניין שלנו. כן, אנחנו יכולים לראות עכשיו את המיקום פחות או יותר שלו, כן? כן, שנמצא דרומית לעיר ניפור במרכז בבל, בין שני הנהרות, הפרת והחידקל. יש כפר קטן שנקרא עיר היהודים, כן? או עיר יהודה. בתקופה המוקדמת שלו הוא פשוט נקרא עיר היהודים, אלושה יהודיה, ואז בתקופות מאוחרות יותר השם שלו קוצר לעיר יהודה. וכמו שראינו לפני זה בכרוניקה הבבלית, גם השם של ירושלים, כן, לפי המלכים הבבלים, לפי ההיסטוריונים הבבליים, הוא עיר יהודה. אז יש פה איזושהי נקודת ממשק. זה קצת מזכיר, סליחה, את אלה שהגיעו
יורק וקראו לעיר שהם הגיעו אליה ניו יורק, או ניו אמסטרדם, או אפילו בלי ניו, מתיישבים שהגיעו וקראו למקום היישוב החדש שלהם בית לחם, בצפון אמריקה איפשהו, או נצרת, או על שם המקומות שעליהם חולמים. נכון, נכון, ובדיוק היהודים הם מוכרים בכל מיני כפרים קטנים, ובאמת יש להם את הכפר הזה, או העיירה המרכזית הזאת, שמזכירה את המקום שממנו הם הגיעו. וכמו העיירה היהודית הזאת, אנחנו מכירים גם עיירות אחרות של קבוצות זרות שהוגלו באותה תקופה. למשל, יש לנו את אשקלון, העיר אשקלון שנמצאת בבבל, ולא נמצאת באשקלון באזור ישראל. גלות של קבוצה פלישתית, של עיר פלישתית. יש לנו את העיר עזה שנמצאת בבבל. ולא העיר עזה לחופי הים התיכון. אז יש לנו מספר ערים כאלה שאנחנו קוראים להם ערי מראה בעצם, של קבוצות זרות שהוגלו באותם מסעות הגליה של הבבלים, שלא הגלו רק את היהודים, והתיישבו אחד ליד השני במרחקים של אולי עשרות קילומטר, יום הליכה, יומיים הליכה, אחד מהשני. אז אנחנו פוגשים את עיר יהודה, ואנחנו פוגשים גם את העיר של העזתים והעיר של האשקלונים, וכן הלאה וכן הלאה. כל גלות והרשמים שהיא מותירה בקבוצות הגולה בבבל. זאת אומרת שבעצם הבבלים הגלו את כל מיני קבוצות שונות של גולים מהמרחב שלנו, וישבו אותם פחות או יותר באותם מקומות. נכון. כפרים בפריפריה, כמו שאמרת, לא בערים הגדולות, מתוך מטרה שמה? אז המטרה היא פה מאוד מאוד חשובה, צריך להיכנס קצת לפרטים ההיסטוריים, אנחנו נעשה את זה בחטף, אבל האזור שבו יושבו היהודים והקבוצות הזרות האחרות במרכז ממלכת בבל, דרום עיראק של ימינו, היה אזור שנפגע מאוד קשה ב-200 שנה שקדמו לגלות, בגלל מלחמות בלתי פוסקות בין אשור, ממלכת אשור שנמצאת בצפון עיראק של ימינו, לבין ממלכת בבל. מאבקי שליטה, מלחמות, מי תהיה האימפריה המובילה, הובילה להרס וחורבן משמעותי של האזור הזה. ואז כשהבבלים עלו לשלטון וקיבלו את כל הכוח, הם ראו שדווקא במרכז הממלכה שלהם יש מעין חור שאותו צריך למלא, ואפשר למלא אולי. איך ממלאים אותו? ממלאים אותו בגולים, כן. בקבוצות גלות הכי שונות. הכי קל, כן? קבוצה הכי חלשה. בדיוק, אתה לוקח אותם, אתה זורק אותם אלפי קילומטר מהבית בלב האימפריה שלך, נותן להם שדה קטן, בתמורה אליו הם צריכים לשלם מיסים, לעשות חודשי שירות או מילואים בצבא או סבל מלך, כלומר עבודות ציבוריות. ותוך כדי העובדה שאתה משקם את מרכז הלב של הממלכה שלך, אתה גם מרוויח קצת כסף, זה אף פעם לא רע. כן. אז תראה, כל הדברים האלה שאמרת עכשיו, אנחנו בעצם יודעים אותם מהתעודות עצמם. כן. מהתעודות שנמצאו, מה שנקרא תעודות אל יהודו, כן? כן. מהכפר הזה, מכפר העיר היהודים הזאת. תגיד משהו על התעודות האלה, איך הם נמצאו, מי גילה אותם, מי פענח אותם, לפני שככה נצלול למה כתוב בהם. כן, אז התעודות האלה הם בעצם, הם נכס היסטורי יקר ערך מבחינת האשורולוגים והיסטוריונים של עם ישראל באופן כללי. כי הם בעצם נותנות לנו את הקשר ואת הסיפור של הדורות הראשונים של גלות בבל. משנת התעודה המוקדמת ביותר מהתעודות שהגיעו מעיר היהודים, מתוארכת ל-572 לפני הספירה. והתעודה המאוחרת ביותר בסביבות 480 לפני הספירה. כן, אנחנו רואים פה את הגרף של בעצם חלק גדול מהתעודות, איך הן ממוקמות על פני הציר ההיסטורי. נכון. מה שאומר שאנחנו ממש מכמה שנים אחרי החורבן ועד הרבה אחרי שנבנה כבר הבית השני. כן. כן, אז אנחנו בעצם, התעודות האלה מתארות את הסיפור ההיסטורי של הכפר הזה בתקופת המלכות של שתי אימפריות עצומות. האחת היא האימפריה הבבלית, שנכבשת בעצם בשנת 539 לפני הספירה על ידי כורש. כורש מגיע, כובש לא רק את ממלכת בבל, הוא כובש את כל העולם הידוע העתיק, האויקומנה, שאותו הכירו, ומשנה את העולם מצד אחד, אבל מצד שני, גם כפר קטן כמו עיר היהודים ממשיך במהלכיו הרגילים ובחיי היום-יום שלו, גם אם האימפריה משתנה. אז זאת נקודה חשובה. אז הטקסטים האלה, בערך 200 טקסטים שפורסמו רק בשנים האחרונות ועדיין ממשיכים להתפרסם, אנחנו עדיין מחכים לפרסום של עוד מקטע מהתעודות האלה, הגיעו אלינו בעשרות השנים האחרונות מבחינת פרסום. אנחנו לא יודעים בדיוק מה המקור של התעודות, כי התעודות הגיעו דרך שוק העתיקות. התעודות הגיעו מהאוסף של דוד סופר, והם כיום, לפחות חלק מהם מוצג במוזיאון ארצות המקרא. כן, אז אתם פשוט קיבלתם את התעודות האלה, והתחילו
חוקרים לפענח אותם. כן, ארכיאולוגים תמיד מחפשים כמובן את ההקשר הארכיאולוגי, ואין שמחה יותר גדולה אם אתה יכול למצוא מקורות היסטוריים באתרם. להוציא אותם ממש מהאדמה. להוציא אותם מהאדמה, לחבר אותם. לצערי הרב, חלק גדול מהמקורות ההיסטוריים במזרח הקרוב הקדום באופן כללי, מתחילת המאה ה-19 ועד היום, דרך שוק העתיקות. וגם חלקים רבים מהאוספים שאנחנו מכירים במוזיאונים הגדולים בעולם, הגיעו באותה דרך. אם נקנו על ידי אפילו נציגי המוזיאונים האלה באזור עיראק וסוריה של היום. אנחנו כארכיאולוגים מנסים בעצם להציל חלק מהמידע הזה. ולהבין איך אנחנו יכולים לחבר אותו למידע ההיסטורי העצום שאנחנו מכירים על התקופה באופן כללי. אז התעודות מעל יהודו, אני הזכרתי שיש בערך 400 טקסטים שמזכירים יהודים, 200 מהם מהעיירה הזאת או מסביבותיה, שנקראת עיר היהודים. אבל בכמות התעודות הכללית, האדמיניסטטיבית והתעודות האדמיניסטטיביות, החוזיות, המשפטיות, מהתקופה הזאת בבבל, מהמאה השישית ומהמאה החמישית לפני הספירה, נעמדת בכמעט 100,000. אז יש לנו המון מקורות היסטוריים נוספים שאפשר דרכם להכניס בעצם את הנקודה החסרה הזאת בפאזל, את הנקודה היהודית אולי, כן? אבל הנקודה היהודית הזאת משתלבת בתוך מארג צפוף מאוד של מידע קודם שידענו על האזור. אז כשאנחנו מגיעים בתור היסטוריונים להסתכל על התעודות האלה צריכות להיכנס לנו למרחב מאוד מסוים, והן בהחלט נכנסות אליו בצורה מדהימה. הן מזכירות את אותם שמות של תעלות. תעלות הם כמו הכבישים המהירים של עיראק באותה תקופה. אז הנה, אולי באמת נראה איזושהי תעודה שבאמת אפשר דרכה ממש לזהות את המיקום, וגם מיקומים שאנחנו מכירים מהמקרא, נכון? אנחנו יודעים שיחזקאל עומד על נהר כבר, והוא מתוך הגולה תל אביב. אז אנחנו רואים עכשיו כאילו איזושהי גרסה של התעודות. כן, זה העתק שאנחנו עשינו לתעודה אחת מתוך התעודות שהגיעו מעיר היהודים וסביבותיה, שמזכירה לנו שליד עיר היהודים יש כפר קטן, והכפר הקטן הזה יושב ליד נהר, והנהר הזה קוראים לו נהר כבר. ואם אנחנו נחשוב מאיפה אנחנו מכירים את נהר כבר, אז קודם כל מכירים אותו מתשעה טקסטים נוספים בכתב ית עדות. אנחנו יודעים בדיוק מאיפה לאיפה הוא נחפר, מאיפה אפשר היה לשוט על נהר כבר. ומצד שני אנחנו מכירים אותו מתיאור המקרא, מספר יחזקאל. יחזקאל בא אל הגולה שנמצאת אל נהר הכפר, ושם הוא מתנבא. ונהר כבר הוא לא סתם שם, אם אנחנו מבינים את המשמעות שלו באכדית, זה הנהר הגדול. זה בעצם כמו האוטוסטרדה, נכון? כן, זה האוטוסטרדה, ועכשיו אין באכדית הבדלים בין נהרות טבעיים לנהרות מעשי ידי אדם, כלומר תעלות, כי שניהם היו קיימים מימים ימימה בעצם, ונהר כבר כנראה שאנחנו יודעים שהוא נחפר איפשהו במהלך המאה השישית לפני הספירה, ואורכו היה כמה מאות קילומטרים. הדרך שהוא עשה התחילה מבבל, והגיע עד למפרץ הפרסי כנראה. אז זה היה בעצם האוטוסטרדה הראשית, שדרכה אפשר היה לשייט את כל הדרך מבבל, שנמצאת בצפון, באזור לא רחוק מבגדד של היום, ועד למפרץ הפרסי. ושם אנחנו פוגשים גם את עיר יהודה, ולידה את כפר קטן שנקרא הכפר על נהר כבר. וככה אנחנו יודעים שעיר יהודה, אותה עיר קטנה שלא ידענו איפה למקם, אז א' היא ממוקמת על התעלה הזאת. וב' כל היא ממוקמת על יד נהר שמוזכר לנו גם במקרא. ואולי נותן עוד הקשר לסיפורים האלה של ספר יחזקאל. גם המקום שיחזקאל מזכיר, תל אביב, גם הוא נמצא בחלק מהתעודות האלה, נכון? לא בתעודות האלה ספציפיות, אבל יש תעודה אחת שנמצאת היום במוזיאון עיראק בבגדד, שמזכירה מקום שנקרא העיר של תל אביב, אלושה תל אבובי באכדית. עכשיו, אנחנו אולי חושבים על תל אביב היום בתור התל של האביב, זה דבר נורא נחמד, אבל השם כמובן של העיר תל אביב מגיע מספר יחזקאל, והמשמעות האמיתית שלו באכדית זה התל של המבול. ועכשיו, כשאנחנו באים לחשוב למה לתת למקום שם כמו תל של המבול, ואז יהודים שישבו בו, נשמע מאוד מוזר. אבל קודם כל אפשר אולי להזכיר פה שבספר עזרא, כשאנחנו מדברים על האנשים ששבו מאזור בבל לירושלים, הם כולם חוזרים מכל מיני מקומות שנקראים תל מלח ותל חרשה, וכל מיני מקומות אחרים עם תלים. ואם נחזור לסיפור שסיפרתי לכם, על היהודים האלה שמיישבים אותם בכל מיני אזורים בפריפריה שנחרבה,
אז אולי אפשר להוסיף עוד חלק לסיפור הזה, ולתאר את היהודים בתור אנשים שמתיישבים בעיקר, הרבה מאוד פעמים, במקומות שבהם היה יישוב בעבר, אבל היישוב הזה נחרב. ואז יכול להיות שבמשך מאות או אלפי שנים לא היה יישוב נוסף באותה עיר, והיהודים מגיעים ומחדשים בעצם את היישוב. ואם נחזור לתל אביב, אז השם הזה, תל אביב, והתל הזה, כן, אולי מתאר לנו שהעיר הזאת, ולפי מאמר שאני ופרופסור ויין הורוביץ פרסמנו, אנחנו מציעים לזהות את המקום הזה עם העיר העתיקה שורפק, שהייתה עיר מאוד מאוד חשובה באלף השלישי ובאלף השני לפני הספירה, ומשם הגיע גיבור המבול הבבלי, כן? וכנראה שאחרי זה באלף השני לפני הספירה המקום נחרב, לא נשאר ממנו כלום. ובמאה השישית לפני הספירה פתאום מגיעה לשם קבוצה של יהודים, ומתיישבת שם מחדש, אולי עם עוד כל מיני אנשים מהסביבה. אומרים להם, פה אתם יושבים. ואז הם לוקחים בעצם את העבר של המקום הזה וכאילו מחדשים אותו. בדיוק, ואז הם קוראים למקום הזה, או שהמקום פשוט נקרא בפי המקומיים, העיר של המבול, כי היא נקראה, ידעו שגיבור המבול מגיע משם. ועכשיו אנחנו יכולים לדעת לפחות שגם המקום הזה שספר יחזקאל מתאר, הוא לא מקום דמיוני, הוא מקום שיש ממנו טקסט אדמיניסטרטיבי לפחות אחד. מדהים. כן, ועכשיו גם אם נסתכל על המפה, שורפק, איפה שאנחנו שמים אותה, כן. לא כל כך רחוקה, כן, מאזור עיר היהודים. כלומר, מדובר באותו פחות או יותר אזור, מרחב שבין העיר הבבלית ניפור לעיר הבבלית אורוק, כן, שבו נמצאו הרבה מאוד קבוצות של יהודים ביחד עם קבוצות של זרים אחרים. מדהים. אז תראה, אז אנחנו מדברים על המיקום ועל התיארוך ועל מה אנחנו רואים שיש במרחב ועל הממשק עם המקרא. אולי עוד שנייה אחת, עוד איזושהי הקדמונת קצרה שצריך לעשות לפני שאנחנו ממש מתחילים לקרוא ביחד איתך את התעודות ולגלות מה אנחנו בעצם מגלים על החיים היומיומיים של הגולים האלה שנמצאים שם. יש לנו איזה פינה לסגור, וזה איך אנחנו קוראים את זה. כתב היתדות הזה שאתה מזכיר אותו כל הזמן. מה זה בעצם? מסתכלים על זה, כשרואים את הכתב הזה, לא כך ברור מה אנחנו רואים. זה אחד מהדברים היפים והמאתגרים בכתב יתדות, גם בתור ארכיאולוג כמקצוע. כתב היתדות הוא שפה שיש בה סימנים והברות, עם כמה מאות סימנים, כמו שאנחנו מכירים בכלל מהעולם היום, אם זה סינית, כן, שכותבים בצורת כתב שיש בה סימנים והברות. לא, צריך להדגיש, זה לא מדובר באותיות. לא מדובר באותיות. ובמילים. חלק מהסימנים הם בעצם סימנים שמתארים לנו משמעות, כמו שמש, כן, כמו חודש, ופשוט נכתבים בסימן אחד. כן. וחלק כתובה בעברות. כמו שאנחנו אומרים, אב בי יהו, למשל, בשביל אביהו. אז יש סימן לכל הברה. כן, יש סימן, אותם סימנים גם יכולים בעצם לציין הברות, זה קצת מורכב, ולכן מערכת הכתב הזאת פינתה את מקומה בשלב מסוים לאלף בית. אבל צריך לזכור שתרבויות רבות במהלך האלף השני לפני הספירה, וגם באלף הראשון לפני הספירה, אימצו את מערכת הכתב הזאת. האכדית למשל היא שפה שמית מזרחית, היא אימצה את הכתב הזה, אבל גם החיטים אימצו סוג מסוים, וריאציה מסוימת של אותו כתב, הם דיברו בלשון הודו-אירופית. יש לנו גם סוגים שונים של כתב יתדות יותר פשוטים, הפרסים, כן, שבעצם יצרו לעצמם כתב יתדות פשוט יותר. אז אני נורא מזכיר נניח לדוגמה את האלפבית הלטיני, שאפשר לכתוב עם אותם אותיות בצרפתית, באנגלית, בגרמנית, בספרדית, ובכל מקום השפה היא אחרת, אבל הכתב הוא כתב דומה. כן, עם השינויים וההתאמות. עם השינויים של כל שפה. כל שפה מצריכה, כי בשפות מסוימות יש יצורים מסוימים או צלילים מסוימים שצריך לבטא אותם. אז צריך להתאים את הדברים. אז אנחנו מדברים פה על כתב יתדות והשפה היא אכדית. נכון, בדיוק. אז כתב יתדות והשפה היא אכדית, ומצד אחד הטקסטים האלה נראים לנו היום כל כך מורכבים, אבל אנחנו צריכים לזכור שבימינו אנו באמת יש המון אנשים שקוראים שפות סימנים ואין שום בעיה עם זה. אז זה מערכת שונה. כן, אין ספק שאלף בית, במובן הפשוט שלו הוא הרבה יותר פשוט לכתיבה ולקריאה, ואנחנו יודעים שבעצם הדבר אפשר ליותר אנשים לבוא במגע לפחות עם כתב, לדעת אולי את השם שלהם, אולי אות מסוימת. אנחנו יכולים גם לראות, נכון, יש לנו גם תעודה שמראה בדיוק את קו התפר הזה שבין המעבר מכתב היתדות לאלף בית, או לפחות העובדה שהגולים היהודאים בעצם כן השתמשו כבר בכתב באלף בית. כן, אז יש לנו ממש מספר דוגמאות מעיר היהודים של תעודות בכתב יתדות.
למשל, במקרה יש לנו כן. מוצג פה שטר חוב, כן. שיהודי לווה מאדם אחר בשם גומולו בן ביחמה, שהשם שלו מעיד על מוצא ערבי כנראה. הוא לווה ממנו כמות מסוימת של שעורה בעיר היהודים. עכשיו, כנראה שאותו בחור בשם שלמיהו לא יכול לקרוא אכדית. שפה מורכבת, צריך ללמוד אותה כסופר, דבר רציני, עניין בהחלט רציני של שנים רבות. והוא הגיע כן. מיהודה. הוא הגיע מיהודה, בדיוק. לא דובר את השפה. נכון, אבל הוא מכיר כתב אחר, כן, כתב א' ב', ואנחנו רואים באמת, למשל בדוגמה הזאת של התעודה, שהסופר המקומי בזמן שהוא כתב את התעודה, או סופר אחר שידע א' ב', כתב את השם של אותו חייב בצד התעודה, ככה שכשהוא בא להחזיר את החוב שלו, והוא אומר לאדם שממנו הוא הלווה את הסחורה, טוב, תחזיר לי עכשיו את שטר החוב כדי שאני לא אהיה חייב לך, אז לפחות שהוא ידע שזה השטר חוב שלו. כן? זה אחת מהתיאוריות הפשוטות יותר להבין למה בעצם יש לנו את הכתב הזה, אבל זה גם מראה לנו על הקשיים שאותם יהודים בעצם חוו בהגעה למקום זר, שבו גם מדברים שפה שונה וגם כותבים בכתב שונה לגמרי ממה שהם מכירים. כן, וזה כבר קושי שכל מי שהיה מהגר בחייו יכול להזדהות איתו. אני חושבת שאחד הנושאים שהכי חוזרים על עצמם, אפילו עד עכשיו מי שדיברנו, ובתעודות הם עולים ביתר סט, זה הסיפור של השמות. נכון? כן. אין ספק שהשמות, בעיקר בטקסטים אדמיניסטרטיביים כאלה, בצד אחד אנחנו יכולים דרך הטקסטים לראות משפחות ולעקוב אחרי ההיסטוריה המשפחתית של משפחות לאורך 2, 3 ואפילו 4 דורות. יש לנו למשל טקסטים כאלה כמו טקסטים של חלוקת ירושה, שמהם בקלות אפשר ליצור בעצם עצי משפחה, אבל בנוסף לזה, כמו שאמרת, אפשר לראות מהם מדור לדור מה השמות שניתנו לילדים. וזה דבר מאוד מאוד חשוב כשאנחנו באים לדבר על זהות, כי אחד מהדברים הבסיסיים ביותר של אנשים שחיים במקום זר, הוא איזה שם לתת לילד. נכון. כי מצד אחד אפשר לחשוב שאתה רוצה לתת שם מקומי, ואכן אנחנו מכירים... כדי להשתלב, כדי לא להרגיש שאתה זר. בדיוק, אז אתה רוצה אולי לתת שם מקומי, ואנחנו מכירים לא מעט יהודים שעשו זאת, שנתנו שמות בבליים או ארמיים לילדים שלהם שלפחות לא יישמעו כל כך זרים. אולי חלק מהאנשים אפילו ימצאו שם כפול, שם אחד לעולם הבבלי, ושם אחד בתוך הקהילה, שם יהודי. אנחנו רואים את זה בתעודות, אתה אומר. אנחנו בהחלט רואים את זה בתעודות. מצד שני, אנחנו פוגשים מאות שמות של יהודים, יותר מ-266 שמות בעיר היהודים, של יהודים שיש להם מרכיב תיאופורי. שמה זה אומר? מרכיב תיאופורי, זו מילה אקדמית להגיד שיש בהם את המרכיב של האלוהות היהודית, בתוך השם, כמו שאנחנו מכירים היום משמות כמו יונתן, כן, ויהויכין, או נתניהו, מתניהו, וכן הלאה וכן הלאה. השילוב של היה או היהו. בדיוק, בתוך השם, הוא מיוחד, והוא אופייני אך ורק לאנשים שהגיעו מיהודה. אנחנו לא מכירים עוד אלוהות באמת בשם הזה מהאזור, וגם קבוצה אתנית שבכולם משתמשים בשמות האלה. וכשאנחנו באים לחקור את השמות של גולי יהודה במהלך הדור הראשון, השני והשלישי לגלות, אז א', אנחנו מגלים שיש להם המון שמות עם המרכיב התיאופורי הזה, וב' כל שהשמות שהיו פופולריים ביהודה לפני שהם גלו, המשיכו להיות פופולריים גם בגלות, בדיוק את אותם שמות, כן, עם למשל מרכיבים כמו שלם, שאנחנו מכירים הרבה מאוד פעמים משמות ביהודה שלפני הגלות, ממשיכים. אותה קבוצה מנסה לשמר בדרכים הקטנות שהיא יכולה את הזהות שלהם דרך השמות, ואת זה אפשר לראות יפה מאוד, גם דרך שמות שאולי מעידים על אירועים היסטוריים ועל המעבר הזה דרך התהליך שנקרא גלות. כן, יש לנו למשל שם כמו גליהו, גליימה, באחת מהתעודות בעיר היהודים. והמחשבה היא, למה בן אדם ייתן לעצמו שם כזה? אולי מצד אחד זה לא שם שמזכיר אירוע נעים, אבל האירוע הטראומטי הזה אולי היה מספיק חשוב כדי לייצג אותו בצורה מסוימת. ומצד שני יש לנו שמות כמו ישוב צדיק, כשם פרטי לאדם. ועולה המחשבה, אולי השם הזה ניתן לאותו אדם, בגלל שבדיוק באותה תקופה, למשל, הייתה הכרזת כורש. ויכול להיות שהמשפחה כל כך התרגשה מההכרזה והחליטה לקרוא לו ככה. או באופן כללי, אולי השם הזה מתאר געגועים למולדת הישנה. שזה נורא מעניין, כי התחלנו את השיחה שלנו בזה שדיברנו על זה שאתה בעצם חוקר זהות. ושיש אלמנטים שחוזרים על עצמם בהתמודדות של גולים באשר הם.
אתה יודע, רואים את זה גם היום. המשפחה שלי חיה הרבה שנים בצפון אמריקה, ואתה רואה שיש את אלה שנותנים, ממשיכים לשמור על שמות, גם ישראלים שעזבו, אבל גם יהודים בכלל, שנותנים שמות יהודים ואת אותם שמות, וזה מאז אתה רואה את הז'אנר האחר, שדווקא רוצים לתת את השמות שמשתלבים, שלא ידעו שהם לא מפה, ויש את השמות הכפולים, יש את כל תופעת ה-English name וה-Hebrew name, כן? אז הדברים האלה היו כבר אז. הדברים היו לגמרי אז, וכמובן צריך להגיד שיהודים לא פעלו פה בצורה שונה מקבוצות זרות אחרות. כל הקבוצות הזרות ניסו איכשהו במובן מסוים לשמר בדורות הראשונים. ההבדל הוא שאנחנו יודעים שהיהודים גם 100, 200, 150 שנה אחרי הגלות, עדיין משמרים את השמות האלה כקבוצה, וזה משהו שהוא לא היה אופייני, או שאנחנו פשוט אין לנו מספיק מידע לגביו, לגבי קבוצות אחרות זרות. ומהמידע שיש לנו לא עולה, רובם בסופו של דבר די מהר בדור השני והשלישי, כל השמות הם כבר מקומיים, הם מתחתנים עם אנשים מקומיים, וכבר קשה מאוד לעקוב אחריהם. ודווקא היהודים, גם בסוף המאה החמישית, כלומר באזור 410, 405 לפני הספירה, גם אז אנחנו עדיין מוצאים את היהודים, קבוצות יהודיות מסוימות שעדיין משמרות את השמות שלהם. כמובן שהיו יהודים רבים אחרים שלא עשו זאת. ונטמעו. אז זה עוד נושא שמבטא את אני לא יודעת אם זאת אמביוולנטיות, או שאולי תנועה של שני סוגים, שתי נקודות מבט על מה המטרה שלנו פה כגולים, להיטמע או להיבדל. אז אחד זה בשמות, שהרגע דיברנו, עוד דוגמה לזה זה בסוגיית הנישואים. זאת אומרת, האם נישואים מעורבים, או נקרא לזה ככה, הם דווקא דוגמה לתהליך חיובי, של היטמעות בתוך האוכלוסייה והתקבלות, או שהם דוגמה למשהו רע של עיבוד הזהות, ודבר שאנחנו דווקא רוצים להיבדל. בתעודות אפשר לראות גם את זה וגם את זה, נכון? כן, ואני חושב שההסתכלות על הסוגיה הזאת היא גם כמובן תלויה בעיני המתבונן, וגם בעולם העתיד בעוד דבר מאוד חשוב, והוא המעמד הכלכלי והחברתי שלך. בעולם שבו ההישרדות היא מאוד מאוד חשובה. וזה לא ברור שמשנה לשנה יהיה לך מספיק אוכל, ואתה צריך איכשהו לשרוד. ולמשל משפחות יהודיות אולי ממעמדות יותר נמוכים, אנחנו מכירים באמת למשל טקסט כזה מעיר היהודים, שאולי מתאר לנו מצב של אישה ממשפחה יהודית שהאבא שלה נפטר, שמתחתנת עם אדם ששמו לפחות מעיד על זה שהוא לא נשמע יותר מדי יהודי. והעדים שמגיעים משני הצדדים, משני המשפחות, עדים לחוזה הנישואים האלה, אז מצד אחד יש הרבה מאוד יהודים יהודיים, מעיר היהודים, ומהצד השני יש הרבה מאוד עדים עם שמות לא יהודיים. אז המחשבה שאולי פה יש באמת עדות לנישואי תערובת. אבל נישואי התערובת האלה, כשאנחנו מסתכלים עליהם ופורטים גם מבחינת מה שהאישה מקבלת מהבעל ומבחינת חוזה הנישואים עצמו, אנחנו מבינים שמדובר כנראה באנשים ממעמד חברתי-כלכלי מאוד יחסית נמוך. אוקיי. ויכול להיות שהנישואים האלה הם נישואי קורח, אחרת אותם אנשים לא יצליחו לשרוד, והדרך היחידה לאפשר בעצם את הישרדות המשפחה היא על ידי נישואים עם אנשים שאולי יש להם טיפה יותר כסף, כוח או מעמד, למרות שהם כולם כנראה לא מאוד עשירים. אז זו דוגמה אחת לנישואי תערובת. כן. מצד שני, יש לנו הרבה מאוד נישואים של יהודים שמתחתנים עם יהודים. אנחנו מכירים זוג כזה, רפאיהו ויפאיהו, מעיר היהודים, הם זוג מאוד מאוד נחמד. הם גם משתמשים אחד בנכסים הכלכליים של השני, ובהחלט יש לנו הרבה זוגות כאלה. אבל אז שאנחנו מגיעים עוד פעם למעמד הגבוה דווקא, למעמדות האלה של הסוחרים היהודים למשל, שהחיים שלהם הם טיפה אחרים. הם מחפשים אולי יותר כוח, מעמד, השפעה במקום החדש, והדרך המרכזית שכולנו מכירים בסופו של דבר היא עוברת דרך אולי חיזוק הקשרים המשפחתיים עם האריסטוקרטיה המקומית. והאריסטוקרטיה המקומית יכולה להיות כמובן אנשים עשירים או מקורבים מאוד למלכות או לחצר המלוכה, אבל היא יכולה להיות גם האריסטוקרטיה הכהנית. כן, כמו שאנחנו כולנו יודעים שלכהנים יש מעמד מיוחד מאוד ביהדות, אותו דבר במזרח הקרוב הקדום ובבבל.
הכהנים בדרך כלל לא מתחתנים עם אנשים שהם לא כהנים. אנחנו רואים פה, אנחנו יכולים לראות פה עכשיו גם את הדוגמה למעמדות השונים שהיו כן, בתוך הכהונה. וגם בתוך הכהונה עצמה יש מעמדות שונים. למשל, יש את אלה שבאים אל הקודש, אלו שנכנסים אל תוך המשכן עצמו, אפילו לא לתוך קודש הקודשים, אבל מחוץ לקודש הקודשים. אלו אנשים שיש להם דרגת טהרה, שונה מאנשים שלמשל מכינים אופים את הלחם שיוגש לאל. יש דרגות שונות, והדרגות האלה מאוד היה חשוב להם המעמד החברתי שלהם. הם השתדלו לא להתחתן מחוץ למעמד החברתי, ואנחנו רואים משפחות של זרים שמנסים להתחתן לפחות עם המעמדות הנמוכים של הכהונה. כל מיני אופים, טוחנים, אפילו כהנים שמנקים את הרצפות המקדשים הבבליים. כן. בדיוק, הם מנסים להתחתן איתם כדי לקבל עוד קצת שדרוג. בדיוק, כן. מעמד שדרוג למעמד החברתי. אנחנו מכירים משפחה כזאת של סוחרים יהודים מסיפר, מעיר שנמצאת גם בצפונה של ממלכת בבל, שבאמת זה מה שהם עושים, הם מצליחים להתחתן עם משפחה כזאת, משפחה כהנית, שכנראה אולי ירדה מנכסיה. אז המצב פה מורכב, אבל אנחנו רואים שהיו נישואי תערובת בחלקים מסוימים, אבל היו גם הרבה מאוד אנשים שלא התחתנו בנישואי תערובת. ושבכלל ניסו למנוע את נישואי התערובת, נכון. מתוך איזושהי מגמה של היבדלות, נכון? אנחנו יכולים לראות גם תעודה כזאת. נכון, יש לנו דוגמה מאותה העיר, מהעיר סיפר, שהזכרתי קודם, שבה אדם בשם ישעיהו מגיע לבית המשפט המקומי של המקדש, כנראה שהיו לו קשרים שם, והוא מוציא מעין הצהרת, תצהיר כזה, לגבי הבת שלו. ביום שבו טבת אישר, ביתו של ישעיהו, תיפגש שוב עם כולו בן כלביה, כולו בן כלביה הוא כמובן לא שם יהודי, טבת אישר, ביתו של ישעיהו, היא כנראה ממוצא יהודי, לפחות משם האב, או אם כולו בן כלביה ייקח אותה בפריצות והיא לא תתנגד ולא תכתוב לאבי על כך, טבת אישר תצרף בסימן העבדות. כלומר, האבא אומר לבת שלו דרך התצהיר הזה, שיש לו אסמכתה בעצם משפטית, אם את הולכת כנגד רצוני ונפגשת עם הבחור הזה, אני לא יודע, אנחנו לא יודעים המחקר מאיזה מעמד הוא, מאיזה רקע הוא, מה המוצא שלו, אבל אנחנו לפחות יודעים שהוא לא היה יהודי. את הולכת להיות שפחה. דבר מאוד מאוד קשה נראה לי לכל משפחה לקבל, אבל זה מעיד על הגדרות והגבולות אולי שחלק מהיהודים הציבו לעצמם במפגש שלהם עם הקהילות הנוכריות. אולי לאו דווקא לגבי הדת הספציפית, אולי זה גם קשור למעמד חברתי וכלכלי, אבל אנחנו רואים את הגדרות שהקהילות האלה הציבו. והגדרות האלה מוכרות לרבים מאיתנו, גם במאה ה-19 וגם במאה ה-20. כן, וזה נורא מעניין לראות שמאז ומתמיד בקבוצה של גולים היו גם את אלה וגם את אלה, זה לא משהו חדש. כן, זה טוב, שני יהודים שלוש דעות, לא? זה אמור להיות ככה. זה באמת מדהים. מה עוד ככה אתה מוצא בתעודות האלה שמלמד אותנו על חיי היום-יום, על ההתמודדויות שלהם? אז במרבית התעודות, בסופו של דבר, עוסקות בחיי היום-יום של אותו, למשל, התעודות מעיר היהודים עוסקות בעיקר בחיי היום-יום החקלאיים של אותם אנשים. אבל הן לא עוסקות באיך אנחנו מגדלים את עצי התמר שלנו. זה לא מדריך לגידול עצי התמר. אלה תעודות כלכליות שנכתבות מהצד של הבן אדם שגובה את המיסים. אז אנחנו מכירים, למשל, טקסטים שמזכירים לנו את תשלום המיסים השנתי של כל יהודי ויהודי, למשל בעיר יהודה. כן? יש לנו דוגמה נהדרת לזה, שגם עשויה בצורה של טבלה, אם אפשר לראות מהטקסט עצמו. מצד אחד יש את השם של אותו בן אדם, מה גודל החלקה שלו, אם זה חצי נחלת קשת, רבע, נחלת קשת זה סוג מסוים, גודל מסוים של חלקה. כל אחד כתוב כמה הוא צריך לשלם מיסים עבור השדה שלו. זה סוג של האקסל הקדום של, האקסל הקדום, בדיוק. של התשלום המיסים המקומי. כן, בדיוק. תשלום המיסים תמיד מתועד, יפה, אם יש משהו אחד שתמיד פועל, זה המיסוי. יפה. אז בהחלט גם ככה בעיר היהודים, ואנחנו פוגשים באמת את כל היהודים האלה. אפשר למשל בתעודה הזאת לפגוש אנשים כמו שקוראים להם יהוקולו, ניחיהו, בניהו, כתביהו, עבדיהו. אפשר להבין שיש פה הרבה מאוד שמות יהודאיים. ואז אנחנו פוגשים גם, לכל אחד מהם הם צריכים לשלם מיסים, ואז מגיע בחור בשם שיקניהו. כן? שכנראה הנחלה הקטנה, חלקת הקרקע הקטנה שהוא מאבד, לא הניבה תמרים, או שהוא במצב כלכלי מאוד קשה. ואז הסופר של גובה המיסים המקומי, כשהוא בא לכתוב את השם שלו, הוא כותב עליו שאין לו תמרים,
ומוסיף כינוי מלגלג לשם שלו. אז הוא קורא לו שיקניהו הריקניהו. כלומר, שיקניהו העני, היהודי העני. ריקניהו. כן, בדיוק, היהודי העני, היהודי שאין לו תמרים, ואז הוא מוסיף הערה שבאמת אין לו תמרים. אז אנחנו רואים את נימת הלגלוג לגבי אותה חלק מהאנשים האלה שמנסים בסך הכל לשרוד במובן מסוים, אבל כמובן לגלוג על קבוצות זרות זה לא משהו חדש, והוא משתקף תמיד בדפי ההיסטוריה, גם בצורות כאלה של טקסטים אדמיניסטרטיביים יבשים קצת. כן, שזה בכלל מעניין, איך בעצם רוב התעודות האלה הן תעודות בירוקרטיות, נכון? רוב התעודות שנמצאו פה על לוחות המים, טין. הם בעצם הם בעצם מסמכים אדמיניסטרטיביים, שאתם, החוקרים, מחלצים מתוך הידע היבש הזה על תשלומי מיסים ועל חוזה התקשרות וזה, משהו על החיים, על הסוציולוגיה שלהם, נכון? כן. אתה אמרת, אתה בעצם אשורולוג חברתי בעצם. כן. אין ספק שזה אחד מהדברים היפים במקורות אדמיניסטרטיביים, משפטיים, מנהליים, כל מיני דברים כאלה. התעודות האלה מצד אחד יכולות להיות יבשות מאוד, אבל מהצד האחר אנחנו יודעים שהמידע שאפשר להוציא מהם הרבה מאוד פעמים הוא א' מהימן מאוד, מאוד מדויק, ובדרך כלל הפרטים המשפטיים אמורים להיות נורא מדויקים. השמות, משתדלים לדייק בשמות, אם אתה קשור למישהו אחר, אתה בדרך כלל יכתבו את זה, כי יש לזה חשיבות משפטית. אגב, אתה הזכרת קודם באמת הם היו צריכים לעשות מילואים אצל המלך, או בצבא, או במשהו, גם על זה לומדים מהתעודות, נכון? נכון, יש לנו באמת מספר טקסטים שמתארים לנו סיטואציה היסטורית שבה יהודים היו צריכים ללכת מעיר היהודים שנמצאת בדרום עיראק של היום, היו צריכים לעבור בערך 250 קילומטר, כדי לבנות פרויקטים מלכותיים גדולים באזור עיר הבירה שושן. בתקופה שכבר... כבר בתקופה הפרסית. כבר בתקופה הפרסית, בדיוק. אותם יהודים הוגדו לקבוצות ונשלחו כל פעם לחודשיים עבודה. עכשיו, הבעיה עם כל הסיפור הזה היא כמובן מאוד מאוד פשוטה לכולנו. אף אחד לא רוצה עכשיו לעשות מסע מאוד מתיש ומסוכן של מאות קילומטרים כדי לבנות ארמון לשליט זר במשך חודשיים ואז לחזור הביתה ללא שום תמורה. כן? אז חלק מהיהודים... סוג של מילואים, הם כן. לא כך רצו לעשות את המילואים האלה. הם לא, בדיוק, זה היה כמובן בכפייה, היהודים האלה היו חייבים לעשות את שירות סבל המלך הזה, ולכן חלקם החליטו על אופציה אחרת. למשל, יש לנו דוגמה מטקסט אחד מהארכיון, מהטקסטים מעיר היהודים, שמזכירה לנו בן אדם בשם שלמיהו בן נובה. הוא יהודי. הוא יהודאי, והוא החליט שהוא לא מתכוון לעשות את המסע המפרך הזה ולהסתכן במוות רק בשביל לבנות ארמון בשושן. הוא ייקח בעצם מישהו בשם זבודו בן אילתמש חזה, השם הכי ארמי שיכול להיות, אין יותר, שום דבר אחר לא יכול להגדיר אותך יותר, בשום צורה אחרת יותר בארמיותך. אז זבודו הזה ילך במקום שלמיהו, ויעשה במשך החודשיים האלה שירות... הוא עושה אאוטסורסינג בעצם, הוא עושה אאוטסורסינג לחובה שלו. בדיוק, ומשלם לו בצורה מאוד יפה, כי המסע הזה מאוד מסוכן. אז הוא מביא לו גם 5 שקלי כסף, אמת משקל של כסף טהור, טבוע, הוא מביא לו קמח, הוא מביא לו שמן, גרגר הנחלים, חמת אור, סנדלים ונוד אור, ושכר של חודשיים, והכי חשוב שאם זבודו יחליט שאחרי ששלמיהו נתן לו את כל הכסף הזה ואמר לו, אתה תלך לעבוד ביחד עם כל היהודאים האחרים מעיר היהודים בשושן, אם אתה תברח, אתה תהיה אחראי לזה. והאחריות כמובן היא גזר דין מאוד מאוד קשה, ככל הנראה אתה תוגדר כעריק, וגזר דינך יהיה מוות או משהו לא נעים. אז אנחנו רואים איך יהודים באמת שידם משגת לפחות יצליחו לזכור אנשים אחרים שיעשו את השירות הזה, אבל אנחנו גם יכולים לדמיין את כל אותם יהודים שידם לא הייתה משגת לשלם את הסכומים הגבוהים האלה. והם נאלצו. בדיוק, והם נאלצו לבנות, ספציפית אנחנו יודעים שבאותה תקופה בדיוק שהטקסט הזה שדיברנו עליו נערך בו, יהודים נשלחו מעיר היהודים ועוד הרבה מאוד קבוצות זרות אחרות נשלחו מעיר היהודים לכיוון שושן הבירה כדי לבנות ארמון אחד, הארמון המלכותי של דריווש הראשון,
בשושן, ארמון עצום בגודלו, שאנחנו מכירים את חורבותיו עד היום בעיר שושן. תראה, אנחנו יכולים לשבת פה עוד הרבה שעות ולדבר על התעודות האלה ועל מה לומדים מהם, ובאמת, כי כמו שהזכרת, יש מאות. אבל יש פינה אחת שלא סגרנו, וזה הפיל הגדול בחדר, וזה סוגיית המקדש והיחס למה קורה ביהודה, ובאופן ספציפי בירושלים, ובאופן ספציפי במקדש בתקופה הזאת, כי אנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה שהתעודות האלה נפרסות על פני תקופה של כ-100 שנה, נכון? כן. פחות או יותר, כן, 570 עד 470 לפני הספירה. בתקופה הזאת, אמנם קצת קודם נחרב הבית הראשון, אבל בתקופה הזאת נבנה הבית השני, ויש כל מיני שבי ציון שבאים והתעודות האלה מעידות על זה שהאנשים האלה נשארו לחיות שם. הם לא באו. האם אנחנו יודעים משהו מתוך התעודות האלה לגבי היחס של הגולים האלה למקדש, לירושלים? האם הם, לא יודעת, שולחים קורבנות, עולים לרגל, משהו? אז לצערנו אנחנו כן יודעים משהו, המשהו הזה שאנחנו בעצם לא שומעים עדויות היסטוריות על מסעות כאלה, או אפילו הגעה לעיר ירושלים או איזשהו קשר מהתעודות מעיר היהודים. זה כבר מעיד בפני עצמו אולי על המצב של אותם אנשים. אנחנו בכלל מדברים בסופו של דבר על גלות או קבוצה שנמצאת בגלות יחסית רחוקה, כן? המסע הזה הוא לא פשוט. והקשר הוא עם המקדש מתערער, ואולי באופן כללי החזרה הזאת שמתוארת לנו בצבעים מאוד יפים בספרי עזרא ונחמיה, שאנשים שחוזרים בשמחה רבה, בסופו של דבר זה לא משפיע בצורה נחרצת על הקהילה היהודית. אנחנו יודעים שהיא המשיכה להתקיים בדורות הבאים באזור בבל. ורק הלכה ושגשגה, עוד ועוד ועוד. רק הלכה ושגשגה והגיעה לכמויות עצומות של אנשים בתקופות מאוחרות יותר, בתקופות הפרטיות והססניות, שבזמנם נערך המשנה והתלמוד, בדיוק. אז כמויות אדירות של יהודים שייצרו את כל הדברים האלה, אז אנחנו לא באמת יודעים הרבה על המקדש. אנחנו כן יודעים מטקסטים אחרים במרחב שהיו בתי מקדש אחרים שיהודאים השתמשו בהם או שמו אותם, בעצם בנו אותם בקהילה שלהם. אני מבין שיש לכם עוד פרק שידבר בדיוק ייוחד לנושאים האלה, אבל כן הדברים האלה הייתי רוצה להגיד במאמר מוסגר, שכן היה קשר לפולחן היהודאי, הוא כמובן תפס זווית שונה או כיוון שונה בגלות, אבל הוא קיים שם וצריך להסתכל עליו ובאמת להסתכל עליו בצורה שהיא קיימת מהטקסטים השונים בארמית ובאכדית. טוב, אז אתה באמת מרים לנו להנחתה למפגשים הבאים שלנו, שבאמת, לפחות במפגש הבא שלנו, אנחנו נדבר באמת על תפוצות אחרות באותה תקופה ועל הפולחן שהם מייצרים. אני רוצה מאוד להודות לך, דוקטור פיטר זילברג, בגלל שאתה באמת, הצלחנו פה לעשות מהלך כפול. זאת אומרת, גם לדבר על הממצא של התעודות ועל הממצא השורולוגי הספציפי ועל מה הוא מלמד אותנו, וגם לעשות איזשהו זום אאוט ולנסות ללמוד לא רק על התפוצה הזאת ועל מה אפיין אותה, אלא בכלל על גולים ועל דפוסי התמודדות עם גלות ועל ההתמודדויות שבחלקם אנחנו מתמודדים איתם עד היום. אז אני רוצה מאוד להודות לך שהיית איתנו היום, ותודה גם לכם שהצטרפתם אלינו כולכם, ותודה לצופי תוכנית אשכולות שנמצאים איתנו, קהל צופים נאמן שלנו. תודה רבה גם לצלם עידו כהן אלורו, לאשרף קוואסמי טכנאי השידור, לחגי שוויד המפיק, ליאיר יעקב עורך התוכן ולדוקטור חגי משגב המלווה האקדמי שלנו. להתראות.